хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Дорогие друзья, они Владик, Бенчел Золтан, Велюба. Я хочу сказать, они Мифлага Хадаш, они Тавик Кесев, да, они Хавер Либерман, они Мединазе Мацав плохо, Эна Вода, Эн Бай, они Тасе Аколь Баседер, Куля Мазбия Мифлага Хорошо. ברשות מוריי ורבותיי, אני קורא לכל המצביעים, אני קלוד, הבן של חנה ומשעוד, בוגר האקדמיה לפקולטה של מחיה במרוקו, למדתי בבית ספר גבוה, קומה 7. כתמוי דרוג, דה. אני רוצה לפנות אליכם, נא להצביע למפלגה החדשה שלנו, אני והחבר הקוואד הרוסי. אנחנו מבטיחים לכם בזאת, שאין לנו שום כוונה להתחבר לא לביבי, לא לציפי, לא לבוז'י ולא לשוסי. אין מעם אפס, אצלנו הכל יהיה אפס אחד גדול. ואני קורא לכם בזאת, תנו כולכם ויחד נעשה ונצליח. אני רוצה להגיד, לא מפחדים, דה, לא מפחדים. בידו, כל הכבוד, בכבוד שלי. גם אני, מיכו, מצביע מפלגה חרשו. למה יותר חרה מזה כבר לא יהיה במדינה.